המרצה הבא אני מתכוונת להזמין את פרופסור דניאל וייס, אשר יספר לנו על ללמוד מהטבע, ממבטו של קודם מהנדס. קודם כל רציתי להצטרף לקודמיי ולהודות לממליצים עליי ולחברי האקדמיה שצרפו אותי לקהילה המאוד מכובדת הזאת. למדתי משהו מההרצאה הקודמת. אני גדלתי במצב שעד גיל 7 דיברתי 4 שפות שונות, סינית, גרמנית, אנגלית ועברית, וחבל שלא היית שם להסביר למורים שלי למה יש לי קושי במילים בין השפות. אני מהנדס אווירונאוטי ועוסק שנים רבות מאמצע שנות ה-60 אולי במטוסים, אבל תמיד אתגר אותי העניין שבטבע יש הצלחות יותר גדולות מאשר מה שאנחנו מצליחים לתכנן, וזה נכון היה בשנות ה-60 וזה נכון עד היום. עוף נודד ממוצע, נודד על כ-20 גרם של שומן מאירופה ועד ישראל. מטוס נוסעים, שאומנם לוקח הרבה יותר, צורך משהו כמו 300 טון דלק בשביל לעשות את המרחק הזה. אז יש פה משהו שיש ללמוד ממנו, ואני אנסה לתאר לכם משהו כמו 40 שנה, שמעתי את הדוגמה הזאת של עבודות שונות, על ידי שתי דוגמאות נמשכות. הציורים שיש לכם פה זה דווקא דברים שאני לא אדבר עליהם. אחד, זה ניסינו ללמוד איך הציפורים עושות את זה, ופה אתם רואים ציפור בתוך נקבת רוח. אל תדאגו, היא לא בחיים, היא נהרגה בצורה טבעית, ואז השתמשנו בה. והשני זה כן חי, זה פיל ים או פילת ים. פיל ים שוקל משהו כמו 1,000, משהו כמו טון 300 או משהו כזה. הפילות שוקלות רק 400 קילו, אז איתם התחלנו, לא עם הגדולים. חיברנו להם סנסורים כדי לראות איך הם מתקדמים, איך הם שוחים במים הקרים ואיך הם מסתדרים. אבל לא זה הנושא, אני מקווה שאני אשתלט על זה. אני רוצה לספר לכם קצת על שחיית דולפינים והאתגרים שיש בנושא הזה. התחלתי להתעניין בנושא כי התפרסם בשנות ה-40 שהדולפינים יש להם איזה סוד הידרודינמי שעל ידי זה הם שוחים בצורה יעילה פי 2 או 3 או 3, סליחה, זה חלק מהריבוי שפות, מאשר אנחנו מצליחים לעשות. הסתבר בדיעבד, אחרי שחקרנו את זה, שזה לא נכון, פשוט לקחו מודל לא נכון, אבל היתרון של זה היה שהכניס כמה אנשים מאוד רציניים לנושא הזה, ואחד ממוריי ורביי, פרופסור ג'יימס לייטל, שהיה מזכיר הרויאל סוסייטי, היה הראשון שפרסם עבודה שהראתה ש... אפשר לתאר בצורה מתמטית פשוטה יחסית איך דגים מתקדמים. התמונה שאתם רואים פה בעצם תתייחס לשלושה מאמרים שונים, ציינתי פה אחד מנייצ'ר או שלושתם בנייצ'ר בשנים שונות. מה שאתם רואים פה ככה, קודם כל אתם רואים קבוצת דולפינים, שזה דומה לקבוצת דגים, שוחה במאורגן. ואני רק אספר במילה אחת שהארגון הזה של שחייה בתצורה מסוימת שאני קורא לה יהלום, תחשבו על צורת יהלום או רומבוס, קוראים לזה וייס דיימונד, אבל לא משנה, מביאה לכך שהאחרים בקבוצה, אחרי הראשונים, מצליחים להשתמש בחלק מן האנרגיה שהראשונים יצטרכו להשתמש כדי להתקדם, בעקבע שלהם כדי להתקדם בתוך העקבע, ועל ידי ארגון נכון, יכולים להסתדר בפחות אנרגיה, והקהילה כולה מסתדרת. כולנו ראינו ציפורים נודדות בצורת V, נכון? זה חלק מאותה תופעה. ואז מתעוררת שאלה מעניינת. מה עם המוביל? הוא משתמש ביותר. אז על זה נאמר, אתה רוצה להיות מוביל, מנהיג, תשלם. אצלנו זה עובד הפוך בפוליטיקה, אבל לא משנה. הדבר השני שאני רוצה שתשימו לב בתמונה הזאת, שהדולפינים האלה, למרות שהם יונקים ימיים, הם באוויר, הם קופצים. וזה אחד הנושאים שעבדנו עליו, שהסתבר שהדולפינים מאוד יודעים לנצל אנרגיה. ויוצא שאם החיה שוחה מספיק מהר וקופצת מחוץ למים, המסלול הבליסטי שיכולה לייצר נותן לה זמן באוויר מספיק,
כדי שהאנרגיה הממוצעת של חלק ההאצה במים והחלק התעופה באוויר יהיה פחות מאשר אותה אנרגיה של שחייה מתחת למים כל הזמן. והם יודעים לנצל את זה, ועשינו חישוב והגענו לסוג מסוים של דולפינים ל-9.4 קשר. מדדנו בים, זה התמונות שאתם רואים פה, יצא 9.3 קשר. אז כנראה שהם למדו את הנוסחאות לפנינו. הדבר השלישי שאני רוצה שתשימו לב בתמונות האלה, זה שיש שני גורים בין הדולפינים, שניים קטנים, והגורים האלה נמצאים במקום מאוד מסוים יחסית לאימא, בערך מול הירחיים של האימא. ואני אחזור לזה במסגרת ההרצאה. אז דבר ראשון, הבעיה הראשונה הייתה שבסוף שנות ה-70 הסתבר שדייגי טונה שפיתחו שיטות של דייג על ידי רשתות ענק שמפזרים בים וסוגרים אותם ואוספים את כל מה שיש בפנים, תופסים הרבה דולפינים. ובשנת 1978 כ-10% מאוכלוסיית הדולפינים מהסוג מסוים, הספינר דולפינס, באוקיינוס השקט המזרחי, נטבחו בצורה הזאת. מה קורה? הם נתפסים ברשתות והם יונקים, הם צריכים לנשום אוויר. כלומר, הם בעצם טובעים בתוך הרשת. נתקעים וטובעים. ואז התעוררה הקהילה הבינלאומית, ואתם עד עכשיו רואים על קופסאות טונה, כתוב Dolphin Free. מה זה אומר? בדיקה של ועדה בינלאומית עם נציגים על כל הספינות האלה, בודקת שלא נתפסים דולפינים ברשתות האלה. איך השגנו את זה? הפתרון שהיה קודם, ראיתם, ברגע שאתה מבריח דולפינים לשחות מעל מהירות מסוימת, הם קופצים, נכון? כמו שראינו. אז בואו נריץ ספינה, אתם רואים בציור הזה את הספינה הקטנה באמצע, שתריץ את הדולפינים לצד אחד, ושיקפצו מעל הרשת. עכשיו תשאלו יפה, אז גם הטונות יברחו. אבל טונות לא צריכות לנשום אוויר, ולכן הם בפאניקה דווקא צוללים. כלומר, הם צוללים לתוך הרשתות, והדולפינים קופצים החוצה. יפה. פתרנו את הבעיה, כולם הלכו הביתה, לי יצא מאמר בנייצ'ר, לאחרים יצא דברים אחרים, כולם הלכו ושמחו. הצרה היא, עברו 20 שנה, אם ראיתם, המאמר היה ב-1980. ב-2001 עשו סטטיסטיקה, כלומר מחקר סטטיסטי על גידול האוכלוסיות, והסתבר שהאוכלוסייה לא גדלה חזרה. היא לא קטנה יותר, אבל היא לא גדלה חזרה, והסתבר מדוע. השיטה שעשינו של קפיצות עבדה יפה על מבוגרים. אבל דולפינה ממוצעת של הזנים האלה גוררת איתה גור במשך 3 שנים, עד שהוא עצמאי. חצי שנה ראשונה הוא בכלל יונק, ואחר כך עוד 2.5 זה גן ילדים וכך הלאה. והבעיה, איך אתה מוציא את הדולפינים מהרשתות בלי שהאם והגור ייפרדו? כי אם הם נפרדים, ואני מיד אראה את זה, קורות כמה בעיות. בעיה ראשונה, הגור מאבד את כיוונו, הוא יכול להיתקע ברשת בכלל. גם אם הוא עובר, אם הוא מתרחק מהאם, קרישים למדו להיות בסביבות הרשתות. דברים יוצאים מהרשתות, יש להם מה לאכול, והדולפינים הקטנים סבלו מהעניין הזה. אז מה שהסתבר, שההפרדה הזאת בין אם וגור, היא הבעיה הגדולה בהחזרת האוכלוסיות, ולכן התחלנו לחקור איך הם שומרת על הגור שלה, ואם אתם זוכרים את הציור הראשון, הם נעו מאוד מהר, הרבה יותר מהר מה שגור יכול לרוץ, או לשחות, בשבילנו זה לרוץ. אז איך הגור שומר ליד האם? כלומר, התחלנו לחקור איך האינטראקציה של אם וגור, בלי להבריח אותם, בתנאים טבעיים, איך הגור מצליח לשמור על, אותו, על הקצב של הקבוצה של הבוגרים. והסתבר שזה תרגיל הידרודינמי, פשוט למדי, לא כל כך פשוט לנתח, אבל פשוט שמבינים אותו. וכולנו מכירים את זה מתחרויות למשל של אופניים, שהאלוף המתוכנן בדרך כלל נמצא שני בקבוצה ומישהו גורר אותו, קוראים לזה דרפטינג. אז זה, כשהנחנו שזה קורה, ופה אני מצטער, אני מוכרח לתת גרף אחד עם משוואה, שקף אחד, אבל משוואה פשוטה יחסית, שימור אנרגיה. כאשר קוראים לזה חוק ברנולי, משוואת ברנולי לאלה ממדעי הטבע שנמצאים פה. והדבר שאני רוצה שתזכרו זה שברגע שאתה נמצא באזור של מהירות גבוהה יותר, הלחץ נמוך יותר. כלומר, אם אתה נמצא במקום שהמהירות הולכת וגדלה, הלחץ הולך וירד ואתה תימשך לכיוון הזה.
זה בעצם גם הסוד של השחייה בקבוצות, אבל אני אראה את זה פה. זאת המשוואה הראשונה. המשוואה השנייה אומרת שכל הכוחות שאנחנו מצפים שיעבדו על האם, על הגור וכולו, הולכים לפי מהירות בריבוע. מהירות בריבוע של המהירות היחסית. כלומר, אם אני מצליח להקטין מהירות יחסית ב10%, אוטומטית הרווחתי כ20%, כי זה משתנה ריבועית, ולכן מאוד מאוד כדאי לדאוג לזה, להיות בסביבה של מהירויות נמוכות. ובזה גמרנו עם המשוואות. עשינו מספר ניסויים, והמתמטיקאים השימושים ביניכם יודעים שברגע שיש צורה מסובכת, מתמטיקאי אומר בוא ניקח צורה פשוטה. המילת קוד הידועה הייתה assume a spherical cow, שאתה רוצה לחשב משהו על פרה. אז מה שעשינו, במקום דולפין עם סנפירים וכל מיני דברים מסובכים, לקחנו את הספרואידים האלה, אליפסואידים האלה, וניסינו את זה במנהרות רוח. בסופו של דבר אני מהנדס אווירונאוטי. ואני רוצה שתסתכלו על שני הגרפים. אני לא יודע אם יש בו... יש את הפוינטר. נתחיל מהגרף הזה. כאן אנחנו רואים כוח צירי, כלומר כוח לכיוון התנועה. המרחק הרוחבי בין הראשון לשני, אתה רואה, שמנו אותם כמו האמא והגור, כמו שהאמא והגור מסתדרים. ואתה זה המרחק הרוחבי, כאשר אל זה אורך של אחד מהשניים האלה, הם פה שווים כדי לעשות זה פשוט. כלומר, המקרה של אחד זה שהמרחק הרוחבי ביניהם הוא אורך אחד של דולפין לצורך העניין. אז שימו לב שההתנגדות, כשהם רחוקים אחד מהשני, יש מקדם התנגדות של 0.39, אלה מכם שקנו מכונית בשנים האחרונות יודעים שמשוויצים במקדמי התנגדות נמוכים יותר וכך הלאה של מכוניות, 0.2, 0.3. פה ההתנגדות הייתה 0.39, כלומר צריך להתגבר על כוח של 0.39, לא חשוב הממדים, כדי להתקדם במהירות מסוימת. עכשיו, כשאנחנו מקרבים את שני אלה, שימו לב שבסביבות חצי, כשהמרחק הוא חצי אורך, פתאום מגיעים לאפס. כלומר, הגוף השני הזה לא צריך כוח כדי להתקדם. ויותר מזה, כשהם יותר קרובים עוד, הוא אפילו נגרר קדימה. אז הנה בעצם הפתרון. ככה האמא גוררת את הגור. עכשיו, יצאה תופעה אחרת, מדדנו גם את כוח הצד. מה האינטראקציה ביניהם, והם מושכים אחד את השני, ואפילו בכוחות רבים. זה התוצאות הניסיוניות, זאת התיאוריה, כדי שתראו שזה עובד לא רע, התיאוריה הזאת. הסיבה שהתיאוריה לא כל כך נכונה, כי זאת תיאוריה של זורים אידיאליים שמניחה שאין צמיגות ואין קשיים מהסוג הזה. במציאות יש, אז יש הבדלים קטנים, אבל קטנים כמו שאתם רואים. אבל יצא דבר מעניין, שהצגתי את זה לפני כמה שנים בקבוצה של חוקרי יונקים ימיים, מישהו הצביע ואמר, שמע, במקרה פתרת לנו תעלומה. התעלומה היא כזאת, יש קבוצות של דולפינים כמו שראיתם, מדי פעם באה נקבה ערירית מבוגרת מקבוצה אחרת, מתקרבת לקבוצה, רצה לאדם במהירות גדולה וגוררת איתה גור, אימצה או גנבה גור, מה שקראו אפקט הסופרמרקט, העגלה והסופרמרקט. אז למה זה עובד? אז התשובה היא מאוד פשוטה, הגור אין לו ברירה. אמרו, למה הגור הולך אחרי האם? למה הוא לא נשאר עם אמא שלו? אין לו ברירה, כי יש יניקת צד כזאת חזקה במהירות גדולה שהגור נגרר איתה. אל תדאגו, זה נגמר בדרך כלל בטוב, כי האחים והדודים של הגור באים לשמור, אבל בדרך כלל זה נגמר בטוב. הכוח, עשינו כל מיני חישובים, ואני רק אראה דוגמה אחת קטנה, שהכוח... שהמרחק הוא אופטימלי, ברבע, אתם כבר יודעים, רבע מרחק צידי, רבע אורך, במקום אידיאלי אפשר לחסוך, הגור יכול לחסוך עד 85% מהכוח שדרוש לסחוט במהירות מסוימת, במהירות הממוצעת של הקבוצה. תגידו למה, הרי הוא נינה קדימה, למה לא יותר? כי התיאוריה הזאת היא נכונה כשאין כל מיני תופעות כמו גלים ודברים אחרים, במציאות זה יוצא פחות, אבל עדיין 85%. כלומר, הוא יכול להתקדם הרבה יותר מהר מאשר אם לא הייתה לו אימא על ידו. אבל תראו כמה זה רגיש. כשרק זזים 30 סנטימטר הצידה, האפקט כבר יורד ל-21%. זאת אומרת, אתה חייב להיות בדיוק במקום. אם אתה לא במקום, זאת הבעיה, וזה הפתרון למה יש בעיה כשקופצים מעל רשתות. אז צילמנו מהאוויר, זה גם סיפור לנסות להשיג את זה, קבוצות דולפינים עם גורים.
ואתם רואים שחוץ מהזוג הזה, שלא בטוח שזה גור בכלל, זה יכול להיות סתם זוג בוגרים, הגורים תמיד נמצאים במקום הנכון, במקום המסודר שבו יימשך קדימה. זאת הרצאה נפרדת, אבל, ואני רוצה להראות פה סרטון שמדגים את זה. תראו אימא וגור, הטשטוש זה בגלל שזה צילום תת מימי, ובעוד רגע אתם תראו את התופעה, הנה, כאן. שימו לב שהגור לא עושה כלום, והוא נגרר. הוא לא עובד, הוא פשוט נגרר. אז זה בעצם הייתה הוכחה, ופה אני רוצה להודות לאינטרנט. כי ברגע שחיפשתי נתונים, פרסמתי באינטרנט, אני צריך נתונים, חוקר מאוניברסיטת סאו פאולו בברזיל שלח לי את זה. איפה לפני כמה שנים אפשר היה לעשות דבר כזה. והדבר האחרון שאני רוצה להראות על הנושא הזה, זה מה קורה כשאימא וגור לא קופצים טוב ביחד. פה אימא והגור בתמונה הראשונה, נתחיל משמאל למעלה בכיוון השעון. בתמונה השנייה, האמא קפצה, אתם רואים את העקבה של הקפיצה, וקפצה טוב, עקבה קטנה. זה כמו צוללן שמקבל נקודות גבוהות באולימפיאדה, שלא עושה גלים גדולים. הגור קפץ רע מאוד. תראו איזה ספלאש גדול הוא עשה, ותשימו לב באיזה מהירות הוא כבר רחוק מהאמא. אתם זוכרים, 30 סנטימטר כבר דופק את כל העניין? אז במרחק כזה, אם באמת נמצאים במצב של בריחה מסירה, אין דרך שהגור יחזור לאמא. בקיצור, כתוצאה מזה שינו את נוהלי ההברחה הזאת. אם ראיתם בציור שראיתי באופן מקורי, אין זמן, אני לא אראה אותה עוד פעם. מורידים יותר את הרשת ונותנים להם לקפוץ קפיצות קטנות יותר. נגיד ככה, זה ייקח עוד כמה שנים עד שנדע שבאמת האוכלוסיות גדלו חזרה. כל האינדיקציות הן שכן. אני רוצה לעבור לנושא אחר לחלוטין. כלים מעופפים קטנטנים. שמענו על רנורמליזציה כאן, אנחנו עוברים מדברים בגודל של 2 מטר לדברים בגודל של מיקרונים, ועדיין התופעות דומות במובן מסוים. התחלנו לחקור מסיבות שאתם תכף תראו, איך אפשר לייצר גופים שירחפו באוויר, גופים קטנים מאוד שירחפו באוויר. חלק מכם שעסקו בדברים האלה, למשל מוץ, דואג לזה שלא יוכלו לפגוע במטוסים. אתה רוצה שהם יישארו באוויר הרבה זמן. ואז התחלנו להסתכל על הטבע, כמו שאמרנו, ללמוד מהטבע. ובטבע, כולנו מכירים את זה, כילדים קראו לזה סבאים, עושים פו והם מעופפים והם נשארים באוויר. הם שוהים הלאה באוויר. תשימו לב שזה לא מצנח. מצנח בדרך כלל הוא כמור, נכון? כאן זה הפוך, זה כאור, זה כמו מטריה שלא נפתחה, נכון? ובכלל אין משטח, יש רק מוטות, מוטות בודדים. עכשיו, כשמסתכלים יותר טוב, יש קבוצת חרקים בשם טריפס, whatever, המשך לטיני ארוך, שמהנדסים לא לומדים לטינית, אז יש בהם. שהכנפיים שלהם, הם לא משטחים, הם מסריקים, הם כמו מסריקים. והסיבה היא מעניינת. הסיבה היא שאם הגוף קטן מספיק, ישנו מספר לא ממדי שידוע בתחום הייתי אומר הזרימה, שנקרא מספר ריינולדס. מספר ריינולדס מייצג את החשיבות היחסית של אינרציה, של התנועה ושל צמיגות. שהמספר ריינולדס הזה הוא מכפלה של מהירות כפול גודל חלקי צמיגות. אז צמיגות אין לנו שליטה, זה אוויר, אנחנו יודעים מה הצמיגות, אבל אם גוף קטן מספיק, ונע לאט מספיק, מספר הריינולדס הוא נמוך מאוד והצמיגות מאוד חשובה. ואם תנסו לעשות ניסוי, חשבתי להביא את זה לפה, אבל זה היה יכול ללכלך קצת, אז לא כדאי. וזה לקחת מזלג ולנסות להוציא מים מתכוס. לא הולך, נכון? אבל אם אני אכניס את זה לדבש, אני אצליח. מדוע? כי דבש הוא צמיג יותר. ופה מה שקורה, מסתבר שאפשר לייצר כנפיים. שיצרו כוחות בלי שיהיה משטח רצוף, ולכן הוא שוקל הרבה פחות. זה פשוט מוטות בודדים, ועדיין לייצר את אותם כוחות. בגלל הצמיגות, הצמיגות דואג לזה שהזרימה תוכל לעבור דרכם. מה שזה מראה כמותית, שבמקום, ושוב מקדם לא חשוב מהו בדיוק, במקום 2, הכוח שמוט כזה יכול להפעיל אם הוא בודד,
זה יכול להגיע למעל 100. כלומר, אתה יכול פי 50 יותר להרוויח על ידי צפיפות בגדלים הקטנים האלה. ולכן אפשר לבנות כלים שיהיו להם כנפיים בצורת מסרקים. דבר שנשמע אבסורדי אם אתה לא רואה את הרקע לזה. אני אחסוך קצת מפה ואני אראה רק דוגמה של חישוב מהירות של מסרק כזה שמעבירים אותו במהירויות האלה. מדובר על מהירויות של עשרות סנטימטרים לשנייה ומוטות בקוטר של 5 מיקרון. עכשיו, למי שלא מתעסק בדברים האלה, 5 מיקרון זה עשירית מהעובי הממוצע של שערת הדם, מעובי ממוצע. אז מדובר על דברים מאוד מאוד עדינים וקטנים, ואז יוצא שכשאתה מעביר מסרק כזה, הזרימה עוברת מסביב, קצת עובר דרכו, אבל הקצת הזה הוא 10^-5, כשזה 10^1. כלומר, מיליונית מהכמות של הזורם רק עוברת דרך, זה עובד כמשות מלא. ייצרנו כמה כאלה, ובשלב מסוים הגענו לייצור סמי-תעשייתי ברפאל. הכלי הזה, המידה הזאת היא 5 מילימטר, יש פה 60 מוטות של כל אחד של 5 מיקרון, והדבר הזה אמור לשמש, להיות באוויר כמה שיותר זמן ולשמש לשימושים שמעניינים אותם. אתה מפזר אותם והם משמשים לדברים שונים, למשל גילוי גז. אם אתה צובע את הדברים האלה בחומר שמשנה צבע כשהוא מגיע לגז, ואתה מפזר כאלה בתוך אזור לא, מסוכן לא ידוע, אלה שנוגעים בגז ישנו צבע, אלה שלא נוגעים לא משנים צבע, ולכן אתה יכול מרחוק על ידי משקפת או משהו לזהות את צורת הענן, ולא רק את צורת הענן, אלא איך הענן זז עם הרוח. אגב, הפרויקט הזה ניזום בחלקו מתאונה שחלק מכם בטח זוכרים, שהייתה מסעית עם חומר כימי שהתהפכה בפי גלילות ועצרה את כל המדינה 4 שעות. אני הייתי תקוע בפקק הזה, אז היה לי מוטיבציה שזה לא יקרה עוד פעם. הדבר הזה, אנחנו ממשיכים איתו, מפתחים הלאה, וכיום זה נראה כך, יש כלי בגודל הזה, ובחור באמצע אפשר להכניס דברים כמו מצלמה, למשל, או דברים מהסוג הזה, וזה עדיין מרחף יפה. ועכשיו אני מגיע לדבר המעניין. שמענו פה על מאות מאמרים וכך הלאה. לנו, כתוצאה מזה, יצא דבר אחר, יצא בול, בול דואר. בול הדואר הזה, לכבוד 100 שנה לטכניון, מראה את אחד הדגמים האלה, ואז התעורר לנו בעיה. זה נעשה על סמך תמונות שצילמנו. אנחנו לא מסוגלים לזכר מי מהסטודנטים החזיק את זה ביד ש... יש כמה מתחרים על זה, אבל אנחנו לא בטוחים מי זה היה שהחזיק את התמונה הספציפית שציירו פה. בכל אופן, בול הדואר הזה נוסף לרשימת קורות חיים, נכון? ומה שאני יכול להגיד על זה, זה שהתחום של זרימות מיקרוניות, אפילו זרימות ננו, הוא תחום חדש ומרתק. בשנים האחרונות דיברו על אווירודינמיקה ועל אווירונוטיקה בכלל כמדע mature. המילה בעברית לא מתאימה בדיוק. לא בדיוק בוגר, זה קצת יותר, זה בוגר ועייף, הייתי אומר. ולכן זה רק מעניין מהנדסים, לא מעניין מחקר, לא נכון, יש את הגודל הזה. לדוגמה, בנינו שחיין, אני לא מביא את הדוגמה פה, זה עוד, לא, זה עוד בדרך, שחיין שאורכו 5 מיקרון וקוטרו 200 ננומטר. אני אזכיר לכם, האורך של השחיין הוא 1/10 מרוחב של שערה, מקוטר של שערה. והדבר הזה אמור לשחות בתוך גוף האדם, שמעתם שאני עוסק ברובוטיקה, הבעיה היחידה היא איך לשלוט באחד כזה קטן ואיך לשים עליו מספיק תרופות כדי יעשה משהו, אבל בינתיים הוא שוחה. אני רוצה לסיים באזהרה. כשאני מציג את זה לתורמים, ואספנו די הרבה תרומות על העניין, אני אומר, אל תקראו את הספר של מייקל קרייטון על פריי. כי מה שהוא מספר זה סיפור על גופים כאלה, שהיה להם דעה עצמית, התפתחו והם תורפים, והם תורפים את האנשים שפיתחו אותם אחרי שהם ברחו מהמעבדה. אז אנחנו עדיין לא הגענו לשלב הזה, אבל מסתבר שזה בדרך. אני רוצה לסיים עם 2-3 דוגמאות קטנות נוספות של מחקרים כאלה. בשלב מסוים חקרנו דבר מעניין. ישנם דגים קופסנונים, מי שצלל באילת או במקומות אחרים ראה אותם, שהם
אנטיתזה להידרודינמיקה. זאת לא צורה שבה אתה רוצה להיות שאתה שוחה מהר. מסתבר שהם שוחים לא רק יותר בצורה יעילה, אלא גם יציבים יותר מדגים, מכל הדגים הצורתיים היפים. עבדנו על זה ופיתחנו ופרסמנו, אתם יודעים, מפרסמים, ואז הסתבר לנו שחברת מרצדס קראה את המאמרים ויצרה את זה. קוראים לזה ביוניק קונספט קאר, ולצערי אפילו רכב הם לא רצו לתת לנו. אז הנה עוד כיוון של ללמוד מהטבע. הצורה הזאת ממש דומה לקופסונון הזה. ודוגמה אחרת שרציתי להביא, זה הדבר הבא. בכל זאת, אנחנו במדינת ישראל וצריך לדאוג גם לביטחון. איפה שגור שוחה יחסית לאימא, כמו שאמרנו, גורם ליניקה קדימה, זאת אומרת, אתה יכול להוסיף דברים מתחת לכנף מטוס בלי שזה יעלה יותר בגרר. יש אנשים שמאוד שמחו לשמוע את זה. תודה רבה.